המשחק האחרון, אתה מתכוון? כן, אבל המשחק לא טוב, ולבני השרון משחק מצוין. זה לא קורה כל יום מה שקרה. זה לא נעים וזה אפילו כואב, אבל צריך ללמוד במשחק הזה ובעונות לקחת את הטוב עם הרע, בתקווה שהרע הוא מעט והטוב הוא הרבה, וכך היה לפחות עד עכשיו. ולעשות את הסטפ קדימה ולהתרכז במשימה הבאה, וזה יום חמישי. דווקא ז'אלגיריס בא לכם בטוב, בפעם הקודמת שפגשתם אותם זה היה אחרי התפיסה וככה לבורל, פוצצתם, אולי יום חמישי עושים שחזור? אחרי המשחק נגד ככה לבורל, היה לנו משחק ליגה קודם, אז זה נתן לו קצת זמן להתאושש, נכון. אבל בכל מקרה, המשחק נגד ז'אלגיריס, בז'אלגיריס הוא משחק קשה מאוד. כך זה היה שנים, והייתי במכבי לא מעט שנים שהלכנו לשם ושיחקנו, ותמיד היו משחקים קשים. הפסדנו יותר ממה שניצחנו, אבל גם ניצחנו שם. אנחנו בין הקבוצות היחידות שהיו מנצחים שם, האמת. ואם אני לא טועה, עד עכשיו הם לא הפסידו אף משחק בית בכל העונה. וזה אומר הכל על הקושי של המשחק הזה והאתגר של המשחק הזה. אני בכל אופן חש, ולי היה חשוב גם שהחבר'ה לא נכנסו פה למין אובדן של, או של ביטחון או של רצון, שזה יכול לקרות אחרי אכזבות. עוד פעם אמרתי שבגדול העונה הזאת הייתה די מלאה ברגעים טובים, אז בא רגע לא טוב, מתמודדים עם זה, אבל אני חושב שהם מתמודדים עם זה טוב. הדקות האחרונות של המשחק מול בני השרון טיפה מודדות אותך? כן, מהמובן שלמרות העייפות ולמרות ההרגשה שלא היינו שם, בכל זאת מצאנו את הדרך לחזור, והיינו סך הכל זריקה אחת גם לנצח את המשחק. אבל אני מרגיש שאצל הקבוצה הזאת בכל מקרה אין קוויט במובן של ויתור, יש מילה יותר טובה בעברית, כן, אין בדיוק, אין ייאוש ואין ויתור, ויבוא עוד אכזבות, אין לי ספק. זאת אומרת, זה הטבע של העונה. אמרתי לכם גם בתחילת העונה שאנחנו לא נסיים בלי הפסדים, ובטח לא בזירה האירופאית וגם לא בליגה הזאת שהיא ליגה קשה, במיוחד אחרי משחקי יורו-ליג קשים. השאלה איך מתמודדים עם זה ואיך מארגנים מחדש וקמים והולכים ללחם את המלחמה הבאה. אוקיי, יש עוד מחשבה לחזק את הקבוצה במצב הזה? תראה, הרבה שואלים אותנו על זה, זה פייר, זה בסדר. כרגע אנחנו הולכים עם הקבוצה שיש, היא קבוצה טובה וחזקה. אני אמרתי לא מעט פעמים שחסר לנו אחד בסגל, כי אני חושב שזה נכון. אנחנו עם 11 שחקנים, תודה על העובדה שאלון שטיין בא ומתאמן איתנו ומוסיף לנו הרבה. אגב, אני לעולם לא יכול להבין למה קבוצות בליגה לא לוקחים את השחקן הזה, זה משגע אותי, זה פשוט לא מובן לי. שחקן ישראלי מנוסה וטוב ואיכותי, ואיך הוא לא מוצא לעצמו ג'וב פה, אני לא יודע, אני צריך לשאול אותו, כי יכול להיות שהוא לא רוצה לשחק פה. אבל הוא עוזר לנו הרבה, בכל זאת הוא לא יהיה פה לנצח. אנחנו צריכים, לדעתי, 12 שחקנים טובים בסגל, גם מבחינת טיב האימון וגם למלחמות הבאות, אם וכאשר נתקדם ביורוליג ובטח בגביע ובליגה בארץ. פרק, מה הקבוצה למדה מהמשחק של בני השרון? Derek, מה הקבוצה למדה מהמשחק האחרון? If you're not going to play defense, you know the result. You know, they came out and hit some shots. We missed some assignments on defense, and you know, the game can go either way. So we've learned that. You know, we definitely got to come focused to play defense every night. Yeah, אומרים שלהגנה אין יום רע. It's not supposed to be that way, but this is basketball. You know, sometimes
you know, players play above their averages and players play below their averages. And, you know, we played against a good team. And on any given night, you know, you have some lapses mentally or physically, and, you know, a good team's going to take advantage of that. If we play our defense the way we've been playing it before the B'nai HaSharon game, then we shouldn't have any problems. You know, we have the experience. We know what it takes to win on the road. So I don't see any reason why, you know, we shouldn't play up to our capabilities. Thank you. No. Okay, yalla. We got shower colors here anyway. Mekabi! Downfield, this is me. Downfield, this is me.